היי וזה, ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, נעים מאוד, והיום אני בעצם הראיתי לכם איך עושים שני לוקים עם הפלטה אקסטטיק החדשה של ג'ייד, פלטה שאני מאוד מאוד אוהבת ואתן יכולות לראות כאן בסרטון בדיוק איך היא מתפקדת ואיך השתמשתי בה כדי ליצור שני לוקים ממש יפים בעיניי, אז אם לתכן, אני מעניין אותך לראות איך עשיתי את הלוקים, פשוט תמשיכו לצפות. אז אני מתחילה את הלוק עם הקונסילר של מילוקה, אני בעצם השתמשתי בקונסילר הזה בשני הלוקים, זו בדיוק התקופה שבה בחנתי את המוצרים של מילוקה והשתמשתי בעוד כמה מוצרים שלהם בסרטון הזה, אז אני שמה אותו באזורים הרגילים שאני צריכה בהם כיסוי, על הפיגמנטציה בלחיים, מסביב לאף שיש לי את מומיות על האף ומתחת לעיניים איפה שאני צריכה הכי הרבה עזרה. לצערי לקונסילר הזה אין כיסוי כל כך גבוה ואני לא כל כך אהבתי את איך שהוא יושב על האור. הוא נכנס לכמתותים מאוד מהר, ובגלל זה גם אחרי שאני עושה כל עין, אני שמה פודרה ישר, ולפני שאני עוברת בעצם לטשטוש של העין השנייה, כמו שאפשר לראות. וזהו, אני לא כל כך אהבתי את הקונסילר הזה, הכיסוי שלו לא מספיק גבוה, ו... הפודרה בכלל כבדה וזוועתית, ואם אתן רוצות לדעת עוד מחשבות שיש לי על מילוקה, אז תקפצו לסרטון סקירה שעשיתי עליהם, אני חושבת שזה היה די ברור שם. בכל אופן, אני עוברת עם השאריות שיש על המברשת, על כל שאר הפרצוף, כי זאת פודרה מאוד כבדה ואני לא רוצה להעמיס חומר, היא גם מאוד לבנה. אני עוברת ישר לעיניים ומשתמשת בסטיק של קיקו כפריימר, אני ארשום את כל הפרטים של כל המוצרים שהשתמשתי בהם בתיבת המידע, אני לא זוכרת כרגע את המספר שלו, ואני מטשטשת את זה עם אצבע. אני ישר עוברת עכשיו לפלטה המהממת של ג'ייד, ועם הגוון הכי בהיר אני מקבעת בעצם את הסטיק הזה, ועוברת לגוון האפרסק. אני משתמשת במברשת של אסנס ובתנועות אמ, של הלוך ושוב ותנועות של סיבוב. אני בעצם מעמיקה את השקע ונותנת לי איזשהו גוון מעבר חם מהמם, אני מתה על הגוון הזה, זה אולי הגוון האהוב עליי בפלטה. אני עוברת לגוון הבורדו ומעמיקה את השקע, אפשר לראות שהוא מאוד מאוד פיגמנטי. אבל הוא מטשטש מאוד יפה בעיניי, ואומנם אני, אני קצת הגזמתי הפיגמנט, אבל אתם תראו שפשוט הטשטוש שלו הוא פלולס, אז אני באותה צורה מעבירה אותו על השקע, בערך באותו מקום ששמתי את הגוון הקודם, אולי עולה טיפה פחות, ואני כן מושכת את הגוון הזה החוצה, מהזווית הפנימית לכיוון הקצה של הגבה, כדי לתת לעין שלי צורה מוארכת. אחרי שאני עושה את כל זה, אני משתמשת בגוון הכי בהיר, גוון הקרם. כדי לטשטש מתחת לעצם הגבה ולעזור לטשטוש של האדום עם גוון העור שלי בעצם. זה שלב מאוד מאוד חשוב שאני כמעט תמיד עושה אותו ואני חושבת שזה פשוט עוזר לטשטוש בטירוף. אני עכשיו עוברת לגוון האפרסקי המנצנץ ואני משתמשת במברשת שטוחה ומניחה אותו על הזווית החיצונית של העין, על כל החצי בעצם החיצוני של גלגל העין. על אותה מברשת אני משתמשת בגוון שמפניה הבהיר של הפלטה ואותו אני שמה בחצי הפנימי של גלגל העין. זו בעצם השכבת בסיס של הגוונים המבריקים ואני תכף אתחיל בעצם לחזק אותם. אז אני שמה את אותו גוון ראשון שהשתמשתי בו על שני הצדדים של המברשת, ומרססת עם מין ספרי מקבע שהכנתי, DIY, יש מלא כאלה ברשת, ואני לא אוהבת להרטיב את המברשת ואז להכניס אותה לפן, כי אני מרגישה שזה הורס קצת את הפורמולה, אז אני עושה בדיוק את אותו דבר עם הגוון הבהיר, אני שמה אותו קודם על המברשת כשהיא יבשה, מתיזה על המברשת את הספרי המקבע שלי, ואז ישר לוקחת את זה לעין, בעצם צד אחד של המברשת, על... כל עין. זו הדרך שלי להימנע מלהרטיב את הצלליות בתוך הפן. אני גם לוקחת את הגוון השמפניה הזה לזווית הפנימית. אפשר לראות שהצלליות האלה פשוט רפלקטיביות ומהממות. אני כל כך כל כך אהבתי את הלוק הזה, ממש. ועם הגוון האפרסקי הראשון, אני בעצם לוקחת את זה מתחת לקו הריסים התחתון, ונותנת איזושהי שטיפה של הצבע הזה גם שם. אפשר לראות שהקונסילר לא ממש כיסה לי שום דבר. מתחת לעיניים שזה מאוד חבל ועם הגוון השחור אני בעצם מניחה אותו בזווית החיצונית ומושכת אותו החוצה כמו מין ליינר מעושן ואני משתמשת בגוון האפרסקי כדי לטשטש את זה ולהפוך את זה ליותר רך ואני עושה את זה כמובן גם בעין השנייה אז ככה, ככה נראות העיניים ועל האצבע הקטנה אני לוקחת את גוון השמפניה ו... שמה אותו בזווית הפנימית בצורה קצת יותר מרוכזת, כמובן בשתי העיניים. ואני מאחרת לעבודה, אז על מברשת פלאפית שאני מאוהבת בה, יש לי שתיים כאלה. אני לוקחת את הברונזר של ג'ייד, שגם הוא מופיע בסקירה, ואני מחממת איתו את הפנים, אני לא ממש עושה קונטור בלוק הזה. אני מכווצת את המברשת עם האצבעות, וגם קצת עוברת על הצדדים של האף, ועל הצוואר, כדי שיהיה תואם לשאר הפנים. ועם מברשת של Real Techniques אני בעצם לוקחת את ההיילייט ושמה אותו במקומות הגבוהים של הפנים שלי, אז על עצמות על חייים, על עצם הגבה, על השפתיים, על האף, בכל האזורים שאני תמיד שמה היילייט, וזה פשוט היילייט מהמם, זה פשוט גלואו. אני לוקחת את הסומק ברונזר הזה של מילוקה, שאני כן מחבבת את הצבע שלו, אבל הוא מאוד מתפורר ואני צריכה להיות איתו מאוד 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 זהירה, ואני שמה אותו על הלחיים, כמו ששמים סומק, וגם קצת על האף ועל הסנטר ועל כל שאר הפרצוף. ואני לוקחת את הספרי המקבע של קאט וונדי, ופשוט מטביעה את עצמי בתוכו, כדי לעזור קצת לסיטואציה עם הפודרה והקונסילר, ולסיום אני משתמשת ב... אודם של מילוקה שאני מאוד מאוד מחבבת, אודם פיצ'י ניוד כזה ובעיניי הוא הולך מהמם עם הלוק הזה. אני ממש אהבתי את מה שיצא לי שם בעיניים, אני פשוט כל כך נהניתי מזה וקיבלתי מלא מלא מחמאות בעבודה וזה הרגע בחיים שלי שבו אני שמה לב שאני פשוט בלגן מהלך וזהו. וזה הלוק השני, הלוק גם שהייתי איתו בסקירה של המוצרים של ג'ייד ואני שוב עם הקונסילר של מילוקה. כן כן, וזה זמן טוב להגיד שזווית הצילום הקודמת הייתה קצת מוזרה, אני יודעת, זה פשוט באמת היה בבוקר בדרך לעבודה, אבל זאת זווית הצילום שאתן קצת יותר רגילות אליה, ואני שמה אותו בדיוק באותם אזורים שאני שמתי אותו, אותו גם קודם, ומטשטשת בדיוק באותה צורה עם המברשת של רילטקניקס. הפעם אני בעצם קיבעתי את הפנים אחרי שסיימתי את הקונסילר בשתי העיניים, אני חשבתי שזה יצא פחות מוצלח, אבל רציתי לנסות את זה גם ככה מול המצלמה. אז אני מקבעת קודם כל מתחת לעיניים, וא� לוקחת את זה לשאר הפנים, ויש לי סימנים אדומים מהמשקפיים שהקונסילר לא הצליח לכסות, אז אני מראה לכן את זה, ואני לא כזה מרוצה אבל אני ממשיכה הלאה. אז על מברשת עיניים גדולה או מברשת פלאפית קטנה, איך שלא תרצו לקרוא לזה, אני עושה קונטורינג ממוקד בעצם, כי מברשת הקונטור הרגילה שלי תהפוך את זה למאוד קטמי, כי זה כן קונטור מאוד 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 פיגמנטי, שזה דבר טוב אבל אפשר, צריך להיזהר כשעובדים איתו. ואני בעצם מכתבת את עצמות הלחיים, את הסנטר, בעצם קו הלסת ואת הרקות. זה מה שמצאתי שהכי מתאים למבנה הפנים שלי. אני גם מוסיפה טיפה הצללה בעצם בגשר האף, פשוט כדי להכניס את הצבע הזה לעוד מקומות בפנים שלי ולהפוך את כל הלוק לקצת יותר טבעי וליותר אחיד. עם מברשת פלאפית אני עוברת על הכל ועוזרת קצת עם הטשטוש, כי כאמור זה מאוד פיגמנטי. אני חושבת שהתוצאה של המוצר הזה היא מאוד יפה, שלא תבינו אותי לא נכון, פשוט קצת צריך לדעת איך לעבוד איתו. אז אני משתמשת באותה מברשת לברונזר, כמו בלוק הקודם, ומחממת את הפנים, כמו שאתם רואים בצורה די אקראית כזה, פשוט על... די על כל הפנים, ועם מברשת קטנה דחוסה אני משתמשת בהיילייט, הפעם רציתי להיות ממש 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 גלואי, אז אני די מעמיסה ואני לא, אני לא שונאת את זה, אני מאוד אוהבת את התוצאה של ההיילייט הזה, הוא פשוט מהמם בעיניי, ואני שמה אותו בכל האזורים הגבוהים של הפנים שלי, שזה בעצם כל הפרצוף. אני לוקחת את הברונזר סומק הזה של מילוקה, ושמה אותו בעדינות על, על הלחיים ועל האף. ועל הסנטר ועל כל שאר הפרצוף. גם פה, כל צבע שאני מכניסה על הפנים אני משתדלת להכניס אותו בכל מיני מקומות, כדי שזה יראה קצת יותר טבעי, כמה שאיפור יכול לראות טבעי. ואני עוברת לעיניים, אז אני משתמשת בפריימר של wet and wild, ומקבעת עם אותו גוון קרם, שהוא טיפונת כהלי כדי לקבע, אבל אני עושה את זה, זה עובד. ועם הגוון האפרסקי, הפעם אני לוקחת אותו בזווית הפנימית של השקע, ואני ממש בונה את הגוון הזה הפעם, אני לא שמה אותו לאורך כל השקע, אז אני רוצה שקצת יראו אותו ככה מתחת לגבה, זה איזשהו מיקום מעניין קצת אה, לצבעים בעיניי, ואני אישית חושבת שזה מחמיא לאף אפיים שהם קצת כבדים כמו שלי, קצת נפוחים כזה בצורה גנטית, אז אני ממש מוודאת שאני מטשטשת את הכל טוב טוב, ועוברת לגוון הבא, שזה הגוון הבורדו המושלם. שאם שמים ממש מעט ממנו כמו בלוק הקודם אז הוא נותן וייב יותר ורדרד, בלוק הזה קצת יותר העמסתי אותו בנקודה מאוד מסוימת והוא יוצא קצת יותר אדמדם. שאני פשוט, אני פשוט מתה על זה, תראו איזה מהמם זה מטשטש. אז אני מרכזת את החומר בעיקר בזווית החיצונית, ובהתחלה ממש טופחת ומניחה יותר את החומר, ואז מתחילה לטשטש, וגם פה אני יוצרת מין V שהוא טיפה מוארך, אני טיפה מושכת את הצללית הזאת החוצה לכיוון הקצה של הגבה, כדי ליצור מראה יותר מוארך לעין. אז אפשר לראות שכאן הגוון הפרסקי בעצם הוא קצת בולט בזווית הפנימית של העין, שזה קצת מעניין בעיניי. ואז לקחתי על מברשת פשוט ממש יבשה, לקחתי את הגוון הזהוב והנחתי אותו ופשוט הופתעתי בטירוף, הייתי בטוחה שהוא יהיה ממש ממש משקוף, אבל גם פה שמתי בעצם איזושהי שכבת בסיס יחסית, יחסית, יחסית אחידה, ואני תכף אבנה אותו עוד או טיפה עם האצבע, אבל עדיין אני חושבת שהוא מתפקד מהמם עם המברשת הקודמת, אני גם מטשטשת קצת את הגבולות עם הצבע הזה, ואז כמו שאמרתי, מניחה אותו עם האצבע. אפשר לראות שאני מאוד מאוד מבסוטה על התוצאה שזה נותן, וכמובן עושה את זה גם בעין השנייה, בדיוק באותה צורה. אז אני מניחה עם המברשת, מטשטשת עם הצבע השני, ואז מניחה עם האצבע. ההנחה עם המברשת לפני האצבע נותנת לי בעצם שליטה בדיוק איפה אני רוצה שהגוון הזה יהיה. ואני לוקחת את הגוון השחור ומניחה אותו ממש ב-V החיצוני ביותר של העין. אני רוצה טיפה להעמיק את ה-V החיצוני וליצור צורה עוד יותר של העין. אני מטשטשת אותו עם המברשת שעליה שמתי את הגוון האדום, בלי להוסיף עוד חומר, אפשר לראות שזה ממש נותן הבדל. אז אני עושה את זה גם על העין השנייה, באותה צורה, ומטשטשת עם אותה מברשת, ועם הזרת, בזווית הפנימית, אני שמה את הגוון האפרסקי המנצנץ, ההברדרד, שהוא מהמם, מהמם, מהמם בעיניי, ובזווית הממש ממש פנימית, אני שמה את הגוון שמפניה, כדי טיפונת להאיר את זה עוד יותר. אז אני שמה מסקרה, וכמובן מלכלכת את הפרצוף שלי, אבל זה לא משנה, וזה הלוק עם המסקרה, אני ממש ממש אהבתי את הלוק הזה, אני חושבת ש... אפשר היה לנחש שאני עשיתי אותו עם פלטות הרבה יותר יקורות או הרבה יותר מורכבות מהפלטה הזאת. ואני מקנחת עם האודם המהמם הזה של מילוקה. אז תודה רבה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.